פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו עסוקים עכשיו בפרשות, פרשת בהר, ספר ויקרא, ספר שכולו עוסק בדיני קדושה, בין אם זה קדושת המקדש, בין אם זה קדושת המטבח, ובין אם זה הקדושה בנושא שבינו לבינה, גם בפרשת אחרי, גם בפרשת קדושים, והתורה אומרת שבזכות הקדושה, עם ישראל זוכה לרפת את הארץ, וחלילה, כשאין קדושה, אז הוא מפסיד את הארץ. זאת אגב הסיבה שבגללה בלעם מנסה לקלקל את עם ישראל באמצעות פגיעה בקדושה. הוא מנסה לחסום אותם מלהיכנס לארץ ישראל, ולא עולה בידו. הוא מנסה באמצעות הקללות ולא מצליח. הוא מנסה באמצעות סיחון ואוג מנסים ולא מצליחים. ואז מה שהוא מנסה לעשות, הוא אומר, אני יודע שמה שמאפשר לעם ישראל לשבת בארץ, זאת הקדושה. אני אבלבל את נושא הקדושה, וכך אני אחסום אותם מלהיכנס לארץ. זו הייתה המחשבת הזדון שלו. הצליח קצת, מה זה קצת? 24,000, זה לא קצת. זה פגע פגיעה מאוד קשה, אבל ברוך השם שקם פנחס הוא אליהו ויצר את המגפה. אנחנו גם בדור הזה מתמודדים הרבה עם בעיות של קדושה, ועם הצורך להתחזק בקדושה. וזאת התמודדות שהיא צפויה בדור הזה. בדור הזה שבו אנחנו יורשים את הארץ, כל מי שמנסה לעצור אותנו לרפת את הארץ, מנסה לעצור את נושא הקדושה. אז כל מה שאנחנו עושים היום, בנושא של התחזקות בקדושה, אין טוב ממנו. מה זה קדושה? הרבה מדברים על קדושה. מה זה קדושה? קדושה זה כמו קידושין. בקידושין אדם זוכה להקים בית, להתחבר עם אשתו, כן? עד עכשיו היו שני אנשים נפרדים, ככה, בקדושה מתחברים. מה זה מקדש? מקדש זה חיבור בין סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים, אז זה חיבור, חיבור לקדוש ברוך הוא. כן? גם בבית מקדש אדם זוכה להתחבר, לקיים ובו תדבק. כל מקום שבו יש קדושה יש כמה דברים. יש קודם כל אחדות גדולה. במקום שבו יש קדושה, נגיד בהר סיני, הייתה קדושה כאיש אחד בלב אחד. אדם בא לבית כנסת, אז הוא מרגיש שהוא אוהב את כולם. ואם הוא צריך לחזק את זה, אז הוא אומר, הרי אני אוהב כל אחד ואחד מישראל. קדושה עושה אחדות. אני כל פעם שאני מגיע לכותל, אני מתמלא ולאוהב את כולם שם. למה? כי זה מה שעושה קרבה למקדש. קרבה למקדש עושה לך אהבת ישראל גדולה, וגם אהבת השם גדולה. זה מחבר. קדושה זה חיבור. קדושה זה תמיד חיבור. גם בשבת, שבת שלום. שבת היא שבת קודש והיא שבת שלום. ארץ ישראל היא ארץ קדושה, וארץ ישראל היא עושה את כל העם ישראל אחד. ומי כעמך כישראל, גוי אחד בארץ. בארץ הם גוי אחד, בחוץ לארץ הם עצמות מפוזרות. אנחנו יודעים, ראינו, אנחנו בדור הזה רואים את זה בחוש. אגב, אין דור שהייתה בו אחדות ועם ישראל כמו שיש בדור הזה. אני יודע שהמשפט הזה גורם לרקם אנשים לפקוח עיניים. כבוד הרב, על מה אתה מדבר? איפה אתה חי? אני חי פה בארץ ישראל בשנת תשע"ט, ואני חוזר ואומר, אין דור שבו יש אחדות ועם ישראל כמו הדור הזה. למה? תחשבו ותראו. בבית שני, מה היה לנו? שנאת חינם. בבית ראשון, מה היה לנו? שתי ממלכות, יהודה וישראל, שנלחמות אחת בשנייה. מלחמות אחים. בגלות, מה היה לנו?
עם מפוזר ומפורד בין העמים. זה לא אוכל מזה, זה לא מתחתן עם זה. זה היה לנו בגלות. באנו לפה, יש פה ושם קצת ויכוחים, אני לא שוכח אותם. אולי אני לפעמים יוצר אותם. אבל בסוף אנחנו יחד. אנחנו אוהבים אחד את השני. ואנחנו נלחמים אחד למען השני. ואנחנו באמת ביחד. גם עם ויכוחים. את והם וסופה. אז זה אנחנו פה בדור הזה. באמת, קדושה זה אחדות. זה המשוואה, תזכרו אותה, היא תמיד ככה. קדושה זה חיבור. קדושה זה דבקות. כל ספר ויקרא עוסק בספר הקדושה. והשבוע זימן לנו הקדוש ברוך הוא מתנה ביום העצמאות. רבות בנות עשו חיל, ואת היית על כולנה, שהתעורר הנושא של כיסוי ראש. אמרתי, זו הזדמנות עכשיו לדבר על הלכות כיסוי ראש. לא, באמת, זה... אנשים לא יודעים איזה ערך יש לזה, כמה זה חשוב, כמה אנשים מסרו נפש בשביל זה, כמה הדבר הזה היה חשוב. רק להזכיר, אנחנו בדורנו לא מצוי כל כך, אבל היה תקופה שמרוב שנשים היו מהדרות בכיסוי ראש, היו מדינות בעולם, הונגריה בעיקר, שנשים היו מגלחות את כל שער ראשם כדי שחלילה לא שערה אחת ארצה. כל כך היה הידור בכיסוי ראש, אנחנו לא מגיעים אל שם, גם לא רואים בזה היום, כאילו היום יש שיטות אחרות, אבל רק להדגיש עד כמה הנושא הזה היה יקר בעיניהם, כמה אנשים יזהרו בזה. ובדור הקודם היו, אני זוכר, בטח גם אתם זוכרים, נשים שהיו הולכות עם שני כיסויי ראש, תכף נראה מה המקור לזה, ונשים שבבית היו מסתרקות מתחת אוהל, בתוך הבית היו עושות אוהל, והיו מסתרקות כדי שלא יראו קורות ביתה את שערות ראשה. גם היו מתקלחות מתוך איזה אוהל כזה. כל כך היו מהדרות בנושא צניעות, אנחנו נדבר בנושא הזה תכף. המקור הראשון לצניעות, אנחנו מכירים אותו, זה כמובן מאברהם אבינו. שאברהם אומר לשרה, איננה ידעתי כי אישה יפת מראית. כן? אז חושב שהיא אומר, מה זה איננה ידעתי? רגע, איפה היית עד עכשיו? אתה התחתנת איתה, מה? לא ראית אותה קודם? איך התחתנתם? ברור. אבל אברהם ושרה, הראש שלהם לא היה עסוק בזה. מה, שרה הייתה כל היום הולכת למכוני יופי? זה מה שהם מתעסקת? אברהם ושרה הולכים לקרוא בשם השם, זה מה שהם עושים. זה מה שמעסיק אותם. לקרוא בשם השם. זה העניין שלהם. אז כל היום, היא לא מתעסקת כל היום ביופי שלה ולא בבגדים שלה, והוא לא מתעסק כל היום לא ביופי שלה ולא בבגדים שלה. אבל כשהם מגיעים למצרים, וזה עלול ליצור בעיה, עם המצרים, שזה כן העניין שלהם. כל היום זה מה שמתעסקים. או הפלישתים. אז זה, עכשיו זה מתחיל להיות מקור שאיתו צריכים להתמודד. זה הדבר חשוב. והאימות בנושא הזה היה אימות לאברהם כל הזמן. בכל מקום אשר תלך, אומר אברהם לשרה, זה ההתמודדות שאנחנו צריכים לשים לב, כי אנחנו חיים בין אנשים שזה מה שמעסיק את הראש שלהם, זה מה שהם עוסקים. איך אומר אברהם לאבימלך, אדם בא למקום, מה שואלים אותו? אכלת שתית או אשתך או לא אשתך? במקום שבא הלך מן הדרך, במקום לשאול איך לעזור לו, אתם חושבים איך לעשוק אותו. זה הדבר החמור. וגם אנחנו יודעים שהמצרים זה היה העניין שלהם, כן? כל בין הילוד האורות השלחו וכל הבת תחיון. מצרים זה ערבת הארץ, כן? בשר חמורים שרם. עם ישראל מתהדר בקדושה. ולכן כשבלעם מתהפך, הוא אומר, מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל, שלא יהיו פתחיהם מכוונים זה כנגד זה. איפה ההלכה הזאת כתובה? לא כתובה בשום מקום.
אז, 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 אז מה אתה מתלהב מההלכה שלא כתובה בשום מקום? אני מתלהב מההלכה מכיוון שזה לא קשור להלכה, זה קשור לצורת ההתנהלות. צניעות זה לא רק ההלכה. אפשר לקיים את כל הלכות צניעות ולהיות הכי פרוצים שבעולם. הגמרא אומרת שלפעמים בגד יכול להיות כיסוי שלם והוא פרוץ. יש גמרא אומרת, מפני מה הראשונים היו מתפללים ונענים, ואנחנו מתפללים ולא נענים. אם זה בגלל שהיו לומדים תורה, אנחנו לומדים תורה יותר מהם. הגמרא מביאה דוגמה, וזו גמרא שאני זוכר פעם שהרב עליו השלום הראה לי אותה ושאל אותי שאני אסביר לו אותה. ככה הוא היה מלמד אותנו. אמרת, אמרת הגמרא, תסביר לי מה כתוב פה. יש סיפור בגמרא, הגמרא אומרת שראשונים, בזכות שמסרו נפש על צניעות, אז זכו, ואיך שהיו פותחים את הפה, היה השם שומע. גשם, גשם, מה שרוצים, רוצים. טוב, הרב זה... אם הרב היה שואל, כנראה שזה דבר שהיה קשור אליו. אז הוא... הגמרא אומרת שהיה שם חכם אחד, שפעם אחת ראה אישה ברחוב, לובשת בגד אדום, קרבלטה, שהוא מצד ה... מצד הכיסוי הוא מכסה הכל, אבל מצד הצבע שלו הוא צבע של, לא של צניעות. אז הוא צעק עליה, ביזה, חולה. הסתבר שהאישה הזאת הייתה גויה, והיא טבעה אותו לבית דין, לבית משפט, וחייבו אותה, חייבו אותו, 400 זוז. אומרת, שאלת מה השם שלך? אמרה לו, קוראים לי מתון. מתון זה שני משמעויות יש לו, גם מתינות וגם 200, כן? אז הוא אמר לה, מתון מתון, 400 זוז שוויה. 200, 200 שווה 400, זאת אומרת, אם הייתי טיפה יותר מתון, הייתי מרוויח 400 זוז. אז הרב שאל, הוא עשה טוב או עשה רע? אם הוא אומר על עצמו, לא הייתי מתון, אז זה לכאורה עשה רע. אבל הגמרא מביאה את הסיפור הזה כדי ללמד אותנו למה התפילות שלו היו נשמעות. למה התפילות שלו נשמעות? מכיוון שהיה לו מסירות נפש על קדושה וצניעות בעם ישראל, כמו פנחס כזה. אז כן טוב או לא טוב? הרב שאל אותנו, ואמרנו, תפצחו פה את הגמרא הזאת. והתשובה היא, גם אם אדם לפעמים טועה, כן, טועה. אבל הוא יש לו מסירות נפש למען הצניעות והקדושה, הקדוש ברוך הוא שומע את התפילות שלו. וזה דבר שצריך לשים אותו וחשוב. אז בואו נדבר קטע על הנושא הזה של הצניעות והקדושה, בואו נראה מה שנספיק היום. הגמרא אומרת שיש בנושא של צניעות, של כיסוי ראש, שני נושאים. יש דת משה ויש דת יהודית. דת משה זה מה שכתוב בתורה, ודת יהודית זה המנהג של הנשים היהודיות, כן? והגמרא אומרת שאם אישה לא שומרת על דת משה או על דת יהודית, זה עילה לגירושין. זה מופיע באבן העזר, בהלכות עילה לגירושין, אלה יוצאות שלא בכתובה, העוברת לדת משה ויהודית. עכשיו צריך להבין, לא כל דבר שאישה עוברת עליו זה סיבה לגירושין. כל דבר שאישה עוברת עליו, והוא קשור לזוגיות שלהם. אבל דבר שלא קשור לזוגיות שלהם, מנהל החבל, הוא מעדר במצוות ברמה מסוימת. נגיד, הוא מתפלל 3 תפילות ביום בנץ. מי לא מתפלל בנץ? הוא אוכל חלב ישראל והיא אוכלת חלב עכו. כן, הוא חסר דוגמאות להידורים, יש הרבה. אז הוא יגיד, את לא מקפידה בהלכות כמוני, יאללה, אנחנו מתגרשים. לא, אין דבר כזה. אבל יש דברים שהם פוגעים בבית. ובזה כן יש. אז בואו נראה מה הדוגמאות. כבר אחת הדוגמאות אומרת של אישה שיוצאה וראשה פרוע. את הגמרא, ראשה פרוע, זה דאורייתא, שכתוב אצל אישה סוטה, והעמיד הכהן את האישה לפני השם, הוא פרה את ראש האישה, זאת אומרת לפני כן, זה לא היה פרוע, כן? אז זאת הגמרא, רש"י מסביר שני פירושים, איך לומדים את זה? כן?
רש"י אומר שהסיבה שהכהן פורע את ראש האישה, זה כדי לנבל אותה, כן? מידה כנגד מידה, שהיא עשתה כדי להתנאות לפני הבעל, לפני הבועל, זאת אומרת, האיש שהיא חטאה איתו, אז עכשיו מבזים אותה, כן? זאת אומרת, כל נושא כיסוי הראש, או הוא לצורך להיזהר מיצר הרע, כן? הפירוש השני ברש"י אומר שהסיבה היא לא מחמת מידה כנגד מידה, אלא אם הפסוק אומר שהכהן פרוע את ראש האישה, זאת אומרת, זה היה מכוסה. מכאן דאין דרך בנות ישראל לצאת פרועות ראש, אומר רש"י וכן עיקר. שני הפירושים האלה ברש"י הם יסוד לדיון אחד מאוד מעניין, לשאלה האם מותר להתכסות עם פאה. האם פאה זה טוב או לא טוב? אז אני מניח שכל אחד מאיתנו נחשף לטענות פה, לטענות שם, לפעמים יש קורזים על הקירות, גוואלד וכו'. ופעם יש רב אחד, הרב וולפה מחב"ד, כתב ספר לקט שכחת הפאה. ספר שלם להסביר למה הפאה זה הידור. אנחנו לא נוהגים ככה, אבל יש הרבה אנשים יראים ושלמים שכן הולכים עם פאה. ויש להם מקור, מקור הלכתי, כי הדיון בנושא הזה הוא באמת דיון מאוד, מאוד עתיק ומאוד ותיק. כבר מתחיל לפני, בפוסקים הוא מתחיל לפני 500 שנה, אבל במקורות שלו מוזכרות כבר בגמרא. זאת אומרת, כבר בגמרא היה להם פאות נוכריות, והדיון שמופיע זה שבשוטי גיבורים שהיה בתקופת גירוש ספרד, זה בערך 500 שנה, יש מתירים, יש עשרים. למה זה קשור לשני הפירושים ברש"י שאמרתי קודם? כי לפי הפירוש שזה אומר משום יצר הרע, כן? אז מה אומרים העשרים, מה ישנה הפאה הזאת או מה ישנה הפאה הזאת? זה מביא יצר רע, השיער הטבעי מביא יצר רע, והפאה מביא יצר רע אולי יותר? אז מה הרווחנו? לכאורה, זה הפסדת את כוונת התורה. ויש אומרים, לא, הטעם זה גזירת הכתוב. כך כותב הרב משאש בספר השמש ומגן, הוא אומר, איסור שיער זה גזירת הכתוב. הראיה, למה לרווקות מותר? אם זה יצר רע, אז לרווקות, מה אין יצר רע? מה ההבדל? ולמה אישה גרושה אסור? מה ישנה? כאילו איפה? הוא אומר, זה גזירת הכתוב. אם זה גזירת הכתוב, אז שיער אישה אסור, שיער אחר מותר. אנחנו, לכתחילה, הרב עליו השלום, היה נוהג לפסוק למי ששאל אותו שאנחנו לא נוהגים פאה נוכרית. אבל אם מישהי הולכת, לא צריך להגיד לה, את לא בסדר. יש לה את הרבנים שלה, יש מי שמתיר לה, ותבוא עליה ברכה. יש מתירים, יש עשרים, אבל צריך להבין ששני הדעות נעוצות בשני הפירושים האלה ברש"י, האם זה גזירת הכתוב או האם זה מטעמי עירור ולא עירור. ככלל אני אומר, שואלים אותי לפעמים על כיסויי ראש, יש היום כל מיני סוגי כיסויי ראש. ככלל צריך להגיד כל אישה שמכסה את ראשה, תבוא עליה ברכה. לא משנה איך. שנה, אם זה הכי מעודר, אם זה חצי מעודר, אם זה פאה, אם זה לא פאה, כל דרך של כיסוי ראש תבוא עליה ברכה. הרבי מחב"ד עליו השלום, הוא עודד בארצות הברית שימוש בפאות. למה? כי שמה הוא הבין כנראה שאם לא יתירו את הנושא הזה בארצות הברית, לא תהיה אישה שילך עם מטפחת. שם ארצות הברית, באווירה, בלחץ החברתי, באמצעים שבו, כנראה הבין שזה בלתי אפשרי. אמר להם, גאון ישראל היה יהודי תמיד חכם עצום. ובאמת, הדבר הזה דבר, הבין שככה, עדיף את זה מאשר לא כלום. טוב, בגמרא כתוב, מה ההבדל אמרנו בין דת משה לדת יהודית? הזכרנו שיש דת משה ודת יהודית. דת משה זה כיסוי ראש, קלטה, אומרת הגמרא. קלטה זה סוג של כיסוי ראש, רשת.
רש"י אומר, זה סל, סוג של... אני, היום אנחנו לא מכירים את זה, אבל כנראה היה פעם כיסוי ראש שהוא מורכב משני חלקים. כן? צד אחד הוא מונח על הראש ומכסה את הראש, צד שני הוא... אפשר להניח עליו דברים, כן? כמו שאתם רואים, לפעמים אנשים הולכו למעיין עם איזה בקבוק על הראש, כן? אז היה סל מיוחד שהיה מיועד לדבר הזה, זה נקרא קלטה. והבח אומר שמדובר במטפחת עם נקבים, רשת. ובאמת כתוב שזה דת משה. דת משה די בעובדה שיש את הקלטה הזאת, את הרשת הזאת, את המטפחת הזאת, ודת יהודית, זאת אומרת המנהג של עם ישראל, לא להסתפק בכיסוי של הרשת הזה, אלא גם כן לשים מעליו רדיד. מה זה רדיד? זה כיסוי נוסף מעליו. והגמרא אומרת שבחצר אישה יכולה ללכת עם קלטה, זאת אומרת עם הרשת הזאת, אבל ברחוב היא חייבת את שני הכיסויים האלה. כן, גם את זה וגם את זה. נקרא לכם את לשון הרמב״ם, ואיזה היא דת יהודית, הוא מנהג הצניעות שנהגו בנות ישראל. ואלו הדברים שאם עשת אחד מהם עברה על דת יהודית, איזה הוא יוצאה לשוק או למבוי מפולש וראשה פרוע ואין עליה רדיד ככל אנשים, אף על פי ששערה מכוסה במטפחת. זה לא מספיק, צריך גם מטפחת וגם רדיד, כן? ועל זה יש שאלה בפוסקים של ימינו. היום רוב אנשים בישראל, מה זה רוב? רוב, כמעט רוב גדול, אולי אפילו רוב מוחלט. הולכות רק עם מטפחת, ולא הולכות עם רדיד. של, מה שקוראים בימינו, כן? יש היום תנועה שנקראת נשות השלים, כן? אלה שהולכות גם עם מטפחת וגם עם של מעליו. אבל באמת, רוב נשים שבעולם לא הולכות עם שלים. אז למה לא הולכות עם שלים? לכאורה זה לשון הגמרא, זה דת יהודית, שהולכים גם עם מטפחת וגם עם של, ויש לזה שתי תשובות. תשובה אחת, מה שאני אומר לכם זה ספרי פוסקים גדולים, ארוכים, שדנו בהם, ראשונים, אחרונים וכו'. תשובה אחת אומרת, הסיבה שבגללה הגמרא אומרת שצריך גם רשת וגם כיסוי מעליו, כי הרשת היא הייתה רשת, וזה לא כיסוי מלא. מכיוון שזה לא כיסוי מלא, צריך חוץ ממנה עוד כיסוי שיחסה את, שלא יראו את השיער מבין החורים של הרשת. זה תירוץ אחד. תירוץ שני אומר, זה נקרא דת יהודית. מה פירוש דת יהודית? זה לא מדין תורה, זה מנהג ישראל. מנהג אנשים הצנועות בישראל ללכת בצורה כזאת. כן? אם בימינו מנהג אנשים הצנועות לא ללכת עם שני כיסויים, רק עם כיסוי אחד. ממנה זה לא חובה. אז זה הדיון בין ספרי הפוסקים. ובאמת בימינו נשים לא הולכות עם שני כיסויים, אבל צריך לזכור שיש, אם אתם רואים, שומעים שיש נשים שלוחות עם שני כיסויים, המקור הוא בגמרא. זה היה מנהג ישראל ומנהג יהודית, ובאמת זה דבר שצריך לשים אליו לב. כמה היו נשים מהדרות ומקפידות בנושא הזה. ממשיכה הגמרא ואומרת שיש שלוש מקומות, שלוש או ארבע מקומות. בכל אחד מהמקומות יש דין אחר בכיסוי ראש, כן? מה שאמרנו עכשיו שצריך שני כיסויים ולא נוהגים אותם היום, זה ברשות הרבים, דיינו, או בשוק, או במבוי שהוא מפולש. זאת אומרת, לאו דווקא רשות הרבים, אלא כל סמטה צדדית שבהם עוברים אנשים רבים, כן? אבל יש חוץ מזה עוד מקום שנקרא חצר. מה הדין בחצר? הגמרא אומרת, אמר רב אסי, אמר רב יוחנן, הרשת הזאת, הקלטה הזאת, אין בה משום פירוע ראש. דנה הגמרא ואומרת, מה מדובר? אם זה בשוק, אמרנו שצריכים שני כיסויים, ואם זה בחצר, אז אומרת הגמרא, אם כן לא הנחת בת לאברהם אבינו, יושבת אחת בעלה. אם אתה אומר שבחצר גם זה לא מספיק, אז לא, אין אישה שמותרת לבעלה. מכאן, מהמשפט הזה יצא דיון ארוך בראשונים, מגיע עד האחרונים, האם אישה חייבת בכיסוי ראש בבית שלה? היום אנחנו כולם נוהגים שכן, נכון? אבל זה בכלל לא פשוט.
יש שורה של ראשונים, כמו רש"י, תוספות, הר"ן, בית יוסף מביא את זה גם, כן? שאומרת שמהמשפט הזה, בתוך הבית, ליד בני ביתה, אישה לא חייבת בכיסוי ראש, וכך אומרת תרומת הדשן, מפני שכל הטעם שכיסוי ראש עונה לה משום פרצות הדגברי, ובבית אין את המושג הזה, מכיוון שבבית זה בית סגור, אין אנשים אחרים, ולכן זה מותר, כך גם כותב הדרכי משה. אבל כנגד זה, אומר הטור, שיש חיוב כיסוי ראש גם בחצר. וכך כותב הבח. הבח זה בית חדש, אחד המפרשים על הטור. אומר, ואחי נהוג בכל גבול ישראל, ואפילו בפני אנשי ביתה אינה שרויה פרועת ראש בלא מטפחת וכיפה וראשה. כך אומר הבח, והמקור של דבריו הוא מופיע בגמרא בירושלמי. בגמרא בירושלמי כתוב שדת יהודית, שאישה לא הולכת עם ראש, בלי כיסוי ראש, אפילו בחצר, וקל וחומר למבוי. אז אם גם בחצר יש לה אישה חייבת בכיסוי ראש, אז ממילא גם במקומות פרטיים. והמגן אברהם מביא מקור מהזוהר. הזוהר אומר, אמר רבי חזקיה, כמה אדם צריך להיזהר בנושא הזה של כיסוי ראש, של השיער, משום שכיסוי השיער בבית הוא גורם ברכה לבית, וגורם ברכה לבנים, וגורם שפע, וכל שכן עם זה ברחוב, ועל זה נאמר, אשתך כגפן פוריה בירכתי ביתך. המקור של הסיפור זה כמובן מופיע גם בגמרא, בגמרא כתוב, תנו רבנן, שבעה בנים היו לה לקמחית. קמחית זה אישה שבעלה היה כהן גדול, וכולם שימשו בכהונה גדולה. אמרו לחכמים, מה עשית שזכית לכך? אמרה להם, מימיי לא ראו קורות ביתי כלעי שערי. אמרו לה, הרבה עשו כן ולא הועילו. נו, אז היא צודקת או לא צודקת? עוד פעם, היא אומרת שכל מה שהיא זכתה שיש לה שבעה בנים כהנים גדולים, זה שאלה באמת, איך זה יכול להיות שבעה בנים כהנים גדולים? מה, מתו אחד אחרי השני? איזה ברכה יש בזה? לא. הגמרא אומרת שנטמעו. אחד הלך ברחוב, דיבר את הוגו, ירק עליו, כאילו נצזע טיפה רוק מהגוי, אז הוא נטמע, אז הביאו את האח שלו, כל פעם באופן שכזה. אז הכהן גדול לפעמים היה מתחלף, אם הכהן נטמע, אתה צריך מישהו במקומו. אז היא אומרת, היא ראתה, הספיקה לראות שבע בנים של הכהנים גדולים. והיא אומרת שהטעם הוא מפני שהיא הקפידה מאוד על כיסוי ראש, לא ראו קורות ביתה שערות ראשה. מה זה קשור? מה הקשר בין זה לבין זה שהבנים שלה... אז הכלל הוא צריך לדעת שאחת הסיבות הפנימיות לכיסוי השיער, כי השיער זה מקור הכוח של האדם. איפה אנחנו לומדים את זה? שמשון. זה כמו שער, כן? זה מקור הכוח של האדם. מקור הברכה שלו. ויש לנו כלל בברכה, אין הברכה השרויה, אלא בדבר הסמוי מן העין. שם הברכה השרויה. עכשיו, מה התפקיד של הכהנים גדולים? מה עיקר העבודה של כהנים גדולים? להביא ברכה לעולם. יברכך השם וישמעך. תפקידם להביא ברכה, נכון? ברכה מגיעה מהמקום הכי צנוע. הראיה, שבבית המקדש, מעיין הברכה, נמצא לפני ולפנים, דהיינו במקום הכי מכוסה. וכל אדם לא יהיה באוהל מועד בבואו לכפר בקודש לצופו. אפילו בקודש, כשהכהן היה מקטיר קטורת, לא בקודש הקודשים, בקודש. כשהכהן היה מקטיר קטורת, הוא היה מקטיר לבד, אף אחד לא נכנס אחד איתו.
וביום כיפור שייחס לקודש הקודשים, אפילו מלאכים לא יוכלו להיכנס לשם. אומרים למלאכים, זוזו הצידה. אף אחד לא יכול להיכנס. למה? כהן בא להקטיר קטורת. מה זה? כאילו, מה אתה? מה? כן, אין. צניעות ממלאכים. אין הברכה שרויה לה בדבר השמור מלאים. בדבר המחוסה שרויה בברכה. יש הרבה סיפורים בגמרא לדבר הזה. שברכה מתחילה ממקום. ושורש הברכה של הבן אדם זה השיער. מישהו פעם אמר לי, איזה יהודי בעל תשובה, צייר. אומר לי, אני רוצה לצייר לך את זה בחוש. אתה צייר, אמרתי לו. אומר לי, תראה, כתוב, כי האדם עץ השדה, נכון? איך אדם דומה לעץ? איך הוא דומה לעץ? אומר לי, תהפוך אותו. השערות זה השורשים, כן? הגוף זה הגזע, והידיים והרגליים זה ענפים. אבל זה לא הפוך, זה ישר. למה? כי מאיפה השורשים של הבן אדם? לא מהאדמה כמו עץ, אלא מהשמיים. אז השערות זה השורשים של החיות של הבן אדם. ולכן כשמורידים את השערות של שמשון, תש כוחו. נגמר כוחו. אבל שורשים של עץ הם הדבר הכי מחוסה של העץ. כי אין הברכה שרויה אלא בדבר הסמוי. ולא בדבר המדוד, ולא בדבר המנוי, ולא בדבר הספור. אלא, כמו שאנחנו יודעים, שכאשר חלילה סופרים את ישראל, כמו שהיה בזמן דוד המלך, אז פגע בהם מגפה, חס ושלום. כן? והתורה אומרת, כשתישא את ראש בני ישראל, ונתנו איש כופר נפשו להשם, ולא יהיה בהם נגף. כי עצם הגילוי של המספר שלהם זה לא בריא. אין לה ברכה שרויה אלא. בדבר הסמוי מנעי. ולכן הסיבה לכיסוי ראש היא הסיבה להביא ברכה. לכן אומרת האישה הקמחית בגלל זה. אז למה הרבה עשו כאן ולא עלתה בידם? מכיוון שצניעות היא לא רק עניין חיצוני, אלא גם עניין פנימי. דיינו, לא די בעובדה שאדם הוא מתלבש בצניעות, אבל שאלה מה הלב שלו. הלב שלו יכול להיות שמרחם, כן? ויש על זה גם כן סיפורים יפים. לא נאריך בסיפורים, אבל יש הרבה סיפורים על מה שנקרא צניעות חיצונית, שהיא לא מונעת מצניעות פנימית. כי למשל, אתן לכם דוגמה להמחיש את זה, זה משה רבנו. משה רבנו, איך היה נראה? נראה בעל גאווה או נראה בעל ענווה? כלפי חוץ. באים ואומרים לכולם, מדוע תתנסו על קהל השם? אתה הכי גאוותן פה במחנה, אתה מתנסה פה על כולם, כך אמרו לו. וזו הייתה טענה שנפלה על אוזניים קשובות. הוא באמת נראה כמו אדם מתנשא. מתנשא על פרעה, מתנשא על עם ישראל, מתנשא על ים סוף, צועק עליו, קורא אותו. איזה אומץ, איזה עוצמה, איזה גבורה. היה, חכמים אמרו, להמחיש, גובהו של משה 10 אמות. לא יודע אם זה משל או נמשל, אבל בנמשל זה ברור מאוד. זה עוצמה, עוצמה גדולה. אבל למה זה לא גאווה? למה האיש משה ענב מנו כל אדם אשר על פני האדמה? כי באמת מה שהוא עושה זה לא מעצמו. זה הכל רצון השם. הוא אמר לו, לך לפרו, הלך לפרו. הוא אמר לו, תוציא, הוא הוציא, הוא בוא, תקרא את הים, קרא את הים. הוא עשה את זה מעצמו. זה הכוחות שלו. הוא אומר, ואנחנו מה? זה אני? זה הוא. מה, אני עשיתי פה משהו? אפילו התורה כתוב שכשאמר הקדוש ברוך הוא למלאך המוות, לשטן, אמר לו, התורה אצל משה, אמר משה, אצלי? מה פתאום אצלי? אני רק העברתי אותה, אתה משה, אתה ריבונו שם אמרת אותה, להעביר אותה לעם ישראל. העברתי לעם ישראל. נראה הכי גאה, הוא באמת הכי ענב. זה ענבה, זה ענב מאוד מכל אדם אשר על פני האדמה.
ולהפך יכול להיות מצב שבו אדם מתראה כמו ענה, אבל באמת הוא בקרבו יושים הרבו. יש תיאור יפה, מי שרוצה לקרוא מסלת ישרים, מתאר מה זה מדעת הענבה, מה זה הענבה האמיתית ומה זה הענבה חיצונית. אומרת הגמרא, הרבה עשו כן על אישה קמחית ולא עלתה בידם, מכיוון שזה היה חיצוני ולא פנימי, לכן זה לא עבד. אבל בכל מקרה, מה שהגמרא מספר את הסיפור כדי להבין שהסיפור הזה הוא סיפור אמיתי. דיינו, יש צורך גם בזה וגם בזה, גם בדבר הזה וגם בדבר הזה. אז זה המקור שכתוב גם בזוהר וגם מופיע בגמרא. שוב, אבל יש פה קטע מרווח. מה זה מרווח? זאת אומרת, ההלכה אומרת, בבית לא חייבים. בחצר זה מחלוקת. הטור אומר חייבים, הרש"י ותוספות ועוד רשימת ראשונים הגדולה אומרת לא חייבים. כן? אבל הזוהר אומר לך, דע לך, כדאי לך להדר במצווה הזאת, וגם הגמרא אומרת לך, כדאי לך להדר במצווה הזאת, כי המצווה הזאת היא מביאה ברכה. אתה לא רואה בסוף איך זה מביא ברכה, זה מביא ברכה לילדים, זה מביא ברכה לעסק, זה מביא ברכה לשלום בית, זה מביא ברכה גדולה. עכשיו אם אישה, אדם אומר, טוב, אני שמעתי את השיעור, השתכנעתי, אבל אשתי לא השתכנע. מה נעשה? הדבר האחרון שאתה עושה זה שתתווכח איתה. אני אתווכח איתה. אתה בוא תגיד לה, רגע, תראי, הרב אמר, אז בואי, ישבתי לכי עם שתי כיסוי הראש. לא. אדם צריך להרבות קדושה בבית, כדי שלאשתו יהיה חשק שהדבר הזה יקרה. כן? להרבות קדושה, להרבות תורה, להרבות תיארת פנים, להרבות שמחה, כדי שלאט לאט הדבר הזה יתגבר ויהיה. באמת, יהיה רצון שבאמת הדבר הזה יהיה בכל ישראל, וברוך השם, עם ישראל מתחזק בנושא הזה מאוד, מאוד, מאוד. אני לא יודע מה אנשים פה יודעים, אבל היה תקופה בארצות הברית, שנשים של רבנים לא היו הולכות עם כיסוי הראש. לא יכלו לעמוד בניסיון הזה. לא יכלו. זה היה דבר, לא יכלו. וגם בארץ, מי שזוכר, בתקופת קום המדינה, זה היה ניסיון גדול ללכת עם כיסוי הראש. חוץ מקבוצה מאוד בעלת מסירות נפש של אמאות וזקנות, אבל צעירות, זה היה נס לראות צעירות הולכות עם כיסוי ראש. ובדור הזה, איפה תראה צעירה הולכת בלי כיסוי ראש? נדיר. והדבר הזה הוא דבר, יש לו, זה, ברוך השם, התחזקות הקדושה בעם ישראל, היא דבר שפשוט פלא גדול. אמרנו שיש יש בנושא הזה מרווח, יש את הזוהר ואת הגמרא על אישה קמחית, שאומרת הכי הידור שיכול להיות, כן? ויש את ההלכה שאומרת שבבית ובחצר, בבית לא חייבים, ושבחצר זה ככה, יש שתי דעות, יש דעה שהם חייבת, יש זה. אומר החתם סופר, החתם סופר היה אחד מגאוני הגאונים שרק צריך לטבול 10 פעמים לפני שמזכירים את השם שלו. היה גאון אדיר בתקופת ההשכלה באירופה, בהונגריה. יש לו שוטים לאלפים ולרבבות, כאילו, הרבה פסקה לך. והיה מנהיג גדול של יהדות הונגריה בתקופה הקשה הזאת של ההשכלה. אחת מהתשובות שלו זה בנושא הזה של כיסוי ראש. והוא כותב שנכון, יש דעות שמקילות בכיסוי ראש. אבל מכיוון שאנחנו יודעים שיש כלל שהזכרנו אותו בהתחלה, שנקרא דת משה ודת יהודית. זאת אומרת, דת משה, הכוונה מה שנהוג, כן? מה שהתורה מחייבת, ודת יהודית זה מה שנהגו נשות ישראל. זה אומר בדורנו, בהונגריה, אנשים הם מכסות את הראש בשני כיסויים, גם בבית, גם בחוץ, זאת ההלכה. הוא אומר, היום אין את כל מה שהגמרא אמרה שיש אפשרות כזאת או אפשרות כזאת, זה כשהמנהג היה מנהג, לא מנהג קבוע. אז אתה יכול להגיד, יש דעת רש"י ותוספות, יש דעת הטור ויש, אוקיי, אני נוהג כמו דעת רש"י, אני נוהג כמו דעת הטור. אבל עכשיו שהמנהג הוא מנהג כזה שבו כל אנשים מכסות את הראש לגמרי, הוא אומר בנושא הזה, אין שום היתר,
וכדעת החתם סופר, אומר רבי יהור הלכה, משנה ברורה, שאין שום היתר. לעומתו, היה עוד גאון אדיר, עליו השלום, בדור האחרון, אגרו לו אגרות משה, רב משה פיינשטיין, שהיה גדול הפוסקים בארצות הברית, והוא נשאל שאלה, האם מותר לתלמיד חכם וירא שמיים לשאת אישה שלא מכסה את הראש בבית? אז הוא אומר, חתם סופר אמר, שזה נקרא עוברת לדת יהודית, האם מותר או אסור? אם הוא היה כותב אסור, לא הנחת בת לאברהם אבינו, יושבת אחת בעלה. לא הייתה אפשרות בכלל. כן? במציאות של ארצות הברית, לפני 50 או 70 שנה, זה היה בלתי אפשרי. הוא מתח את גבול ההלכה עד המקסימום האפשרי, מה שמותר, לא שינה מההלכה. אז הוא אומר, בדורנו, דת יהודית בארצות הברית, זה לא כמו דת יהודית שהייתה בדורו בתקופת החתם סופר באירופה. באירופה הדת יהודית הייתה הדת שנהגו הידור בכיסוי ראש כמו דת הזוהר וכמו דת האישה הקמחית, ובדרונו בארצות הברית, אתה מחייב אותם את דת משה בלבד ולא דת יהודית, כיוון שדת יהודית היא דת כזאת, זאת אומרת, מנהג אנשים הוא מנהג שהוא לא מתיר. עם זאת, למרות שהוא כותב, למרות שזאת ההלכה, צריך אדם להשתדל כמה שיותר בנושא הזה. שוב, יש בזה כמובן את המרווח, כמו שאתם כולכם רואים. שולחן ערוך באור החיים כתוב, שאסור לאדם לקרוא קריאת שמע מול אישה שהיא לא מכסה את ראשה. אמנם רווקות, בתולות שדרכם ילך פרועות, ראש מותר. והוא הדין אומר הרמה, נשים שרגילים לצאת מחוץ לצמתם. כן? וכל שכן שיער הנוכרית, אומר הרמה, אין בזה שום איסור. אז אומר רבן איש חי, גאון עוזרנו ותפארתנו בפרשת בו. כן? שמידת מצד לדין זה לא משנה אם אישה צעירה או רווקה, יפה או מכוערת, אין שום הבדל, זה גזירת הכתוב, זה אסור. אבל נשים שרגילות לצאת חוט מצמתם בקצת ארצות, מותר לקרות כנגדם, כן? ואפילו נשים שרגילות שיש להם רק מה שקוראים היום בנדה. מה זה בנדה? היום יש נשים שיש להם סוג של כיסוי ראש חדש, לא יודע מה היה דבר כזה מעולם. הולכות רק עם סרט. סרט שזה זכר לכיסוי ראש. והשערות משתלשלות, קליעות, וכן נשים שדרכן זאת שיער ראשן קליעות משתלשלים לאחוריהם, כיוון שדרכן בכך, מותר לקרות כנגדן. זאת אומרת, זה לא שזה, הכיסוי הזה הוא לא, הוא יותר טוב מכלום. צריך לזכור שהכיסוי הזה, גם מי שעושה את זה, תבוא עליה ברכה. ברור שעדיף תעשה את זה יותר מעודר, הכי מעודר שאפשר, אבל זה גם תבוא עליה ברכה. ובכל אופן, מבחינתך אתה הבן אדם שרוצה לקרוא קריאת שמע או לברך, כן? אסור אדם לברך כשאישה לבושה לא צנוע לפניו. כן? עם מחשוף גדול וכו'. אבל אם השיער גלוי, מותר, כך כותב הבן איש חי, כי שיער זה שונה מכל דבר אחר. הראיה, ששיער של רווקה מותר. למה שיער של רווקה מותר? כי זה תלוי בהרגל, כן? אז אם תלוי בהרגל, אז במקום שבו רגילים נשים ללכת עם בלי כיסוי ראש, ואתה רואה אישה בלי כיסוי ראש, אין לך איסור לברך כנגדה. יש לך איסור לברך כנגד אישה שלא לבושה בצניעות מבחינות אחרות. הרב סיפר שפעם אחת הוא היה בתל אביב, ורצה לשתות, היה צמא. חיפש איזה מקולת, קיוסק שמוכרים סודה.
שסודה כידוע לכם אין לו שום בהתקשרות. טוב, אז הוא ביקש סודה, אבל המוכרת לא הייתה הכי מעודרת בצניות. אז הוא חיפש מקום להסתובב, אומרת לו, הרב, אל תסתכל אחורה, שם יותר גרוע. אבל הרב אומר, לפעמים אנשים זה רק מתוך שלא לימדו אותם. הרב סיפר שפעם אחת הוא הלך לציון של אבא שלו, של הרב סלמן, ורואה שם אישה, איך הרב היה אומר, בלי ידיים ובלי רגליים. זאת אומרת, בלי שרבולים, סמלה קצרה, אבל עם כיסוי ראש. עומדת שם ומתפללת. אז הוא לא יודע מה להגיד לה. הוא ראה שהיא מתאמצת בצניעות, הולכת עם כיסוי ראש. אבל אז הרב אמר, תראה, אנשים לפעמים לא יודעים. לא מחמת שפשוט לא לימדו אותם. לא, היה דור שלא לא היה מי שלימד אותם. זה לא מתוך חלילה, מתוך ראות או מתוך פרצות, אלא מתוך חוסר ידע. ואני גם שמעתי כמה פעמים מכמה אנשים בעלות תשובה, שכשחזרו בתשובה מאוד היו מהדרות בצניעות, אבל הם אמרו לי, כשהיינו לפני התשובה, לא הבנו בכלל את הבעיה. כי ככה גידלו אותנו, ככה חינכו אותנו, בכלל לא הבנו מה הבעיה, לא עלה בדעתנו. לא מחמת שרצו להכשיל מישהו, רצו לקלקל משהו, פשוט לא ידעו. בקיצור, אני אומר את הלכה הזאת לגבי הלכות קריאת שמע, זאת אומרת, מה שמותר לך, אז באמת אסור לברך מול נשים שלא לבושות בצניעות, אבל אם השיער הגלוי, מותר, כן? והמקור של מה שכותב הבן איש חי הוא בשו"ת מהר"ם מלשכר, שהוא מביא את זה בשם הרשב"א, שמגדולי הראשונים, כן? שכותב ששיער שיוצא חוט לצמתה של אישה, שאינו מתכסה, אין חוששים להם, מפני שהוא רגיל בהם ולא תאריד. וכך מביא גם ארוחות חיים, אבל עליו כתב המעריץ חיות. זה מעניין לראות את זה, לקרוא את זה כדי להבין את איך העולם מתנהל. מר"ם אלאשכר, הוא כותב מה שהיה בארצות ערב. אבל המעריץ חיות כותב מארצות אשכנז. אומר על המהר"ם אלאשכר, הפריז על המידה. ולא הקל רק מפני שבארץ ישמעאל היו נוהגים היתר. ועל ידי זה מקרה שיער שדרכן לגלותו. ואין דבר זה גורם ערעור. כיוון שבכל עת נוהגים ככה בארצות ישמעאל. אבל במדינתנו, וגם במדינת אשכנז, הכוונה בגרמניה, אשר נהגו לחסות כל שערם תמיד, אבי כדברים המותרים ואחרים נהגו בהם איסור, משום צניעות ואין אדם רשאי לבטל מנהגם. מעניין ההבדל הזה. כשהבן איש חי כותב אומר, אנחנו נוהגים לחסות, אבל באירופה נוהגים לא לחסות את הראש. זה הבן איש חי. אבל מהר"ם אלאשכר, שזה כמה מאות שנים קודם, אומר, בערי ישמעאל נוהגים קצת להקל בשיער היוצא מחוץ למטפחת, אבל בערי אירופה לא ראו שערה אחת. ככה היו מהדרים. זה מנהגים. הבית יוסף והשולחן ערוך, וגם הרמה, פסקו כמו מהר"ם אלאשכר, זאת אומרת כל שיער שהוא יוצא מחוץ למטפחת, אין בו איסור, אדם לא יכול, אין איסור לקרוא כנגדו קריאת שמע. כן, זה לא אומר שככה ראוי לעשות, אין איסור לקרוא כנגדו קריאת שמע. אבל המנהג שהתירו, הוא התירו עד טפח. איך מודדים את הטפח? טפח, אני כותב בשו"ת בני בנים, טפח מודדים אותו כטפח על טפח, זאת אומרת, 8x8 סנטימטר. לא הולכים פה לחזון איש, כן? לפי מידת רב חיים נאה. לא מודדים אותו באובי, אלא רק בפני שטח. ומודדים תמיד מה שרואים במבט אחד. זאת אומרת, אם נניח אישה פותחת פוני כזה, אז עושים את החשבון של כל הפוני, כן? אבל אם יש לה גם פוני וגם מאחורה, אז כל מה שאתה רואה במבט אחד, אתה מודד אותו. מימין, משמאל, כן? אז לא הגברים צריכים למדוד, אנשים צריכות למדוד כמובן. אתה לא צריך לעשות עם סנטימטר, אבל למדוד.
אבל זה הכלל, אם ניגשים להלכה, אז זה הכללים בהלכה. נשאל בשו"ת אגרות משה שאלה. על הטפח הזה שדיברנו עליו קודם. האם מותר, האם אסור? אז הוא כותב תשובה. מעניין לקרוא את התשובה. הנה מכתב כבוד תורתו הראשון הגיעני בזמנו. אבל הוא נשאל האם מותר טפח שיער מחוץ לשיער, מה שאמרתי קודם הרגע. האם מותר או אסור? אבל הוא אומר, לא רציתי לכתוב לך תשובה. את התשובה ידעתי, לא רציתי לכתוב. למה לא רציתי לכתוב את התשובה? הוא אומר, כי לפי דעתי זה מותר, ולא רציתי לכתוב את ההיתר בכתב, כי לא רוצה שאנשים ייקחו את ההיתר שלי וירחיבו אותו עד בלי די. אבל ראיתי שכבודו שואל פעם שנייה, אז אני חייב לתת תשובה, אני לא יכול למנוע תשובה מבעליו. אם הייתי יכולת לך בעל פה, מה טוב. אז אני אכתוב לך, והוא כותב תשובה ארוכה, שהתשובה שלו היא תשובה שלפי דעתו, באמת טפח בשיער מותר. הוא אומר, אני לא רוצה להתיר בזה, כי כמו שאומר המגן אברהם, עדיף להדר כמו דעת הזוהר, כמו דעת האישה הקנחית. אבל אם אתה שואל את ההלכה, אז ההלכה הוא אומר שמותר לאדם, מותר לאישה טפח, והוא מביא לזה הוכחה. מכך שכתוב פרה את ראש האישה, הפירוש פרה, פיזר את ראשה, לא כתוב גילה את ראשה, אלא פרה פנות פיזר את שערותיה. אגב, מזה למדים הלכה, שכותב אותה המגן אברהם, שוב, לא כולם נוהגים אותו, אומר המגן אברהם, גם נשים רווקות, שמותר להם ללכת בשיער גלוי, אסור להם ללכת עם שיער שהוא מפוזר. כן? אז אם תראו לפעמים בתי ספר, שהבנות שם הולכות כולם עם צמות, ולא עם שיער מפוזר, זה בגלל המגן אברהם הזה, כן? שאמרו שמותר ללכת עם שיער גלוי. עכשיו, היו כאלה שנהגו כדעת הרמב״ם, שהיו נוהגים לחסות ראש של בנות עם כיסוי ראש גם כשהן קטנות. אז סיפר לי פעם, חכם יהודה גיא, שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיו הטוב ושנותיו ונעימים, שפעם אחת היה איזה רב אחד שהיה עקשן כמו דעת הרמב״ם, והבנות שלו מגיל 3 הלכו עם כיסוי ראש. אומר, הגיעו הבנות לגיל נישואים, אף אחד לא התחתן איתם. אמר לו, תשמע חביבי, אתה רוצה שיתחתנו? תעשה כמו כולם, הלכו בלי כיסוי ראש, אתה תראה שכולם התחתנו. אמר לו, מה דעת אתה, דעתי אחי? כל עם ישראל לא נוהג ככה, אתה נוהג ככה? אתה לא יכול להחמיר על חשבון הבנות שלך. הוא היה רב ענב, קיבל את העצה, אומר, טוב, לבנות אתם תלכו עכשיו, מעכשיו בלי כיסוי ראש. אומר, אחרי חודש הראשונה התחתנה, אחרי 3 חודשים השנייה, תוך שנה, כולם עמדו תחת החופה. כי אם זה המנהג ישראל, אז כנראה שחכמים ידעו מה נכון ומה לא נכון. יש עוד שאלה, האם נשים גרושות או אלמנות צריכות ללכת עם כיסוי ראש? אני שאלתי את הרב עליו השלום כמה פעמים. ההלכה היא שהן צריכות ללכת. יש רבנים שמקילים, והקולה היחידה שיש בנושא הזה, זה הקולה של, שאנחנו אומרים, גם אם אנחנו בדרך כלל לא מתירים ללכת עם פאה, אבל במקרה כמו עכשיו, אולי כן אפשר להקל עם פאה, כל הקולות האחרות שיש, אנחנו במקרה כזה כן מקילים, כדי לאפשר להם, כדי להקל עליהם להינסה. הגם שבדרך כלל זה לא זה מה שגורם את ה... סיכום, כן? המנהג של כיסוי ראש, זה לא מנהג, זה דין תורה ודין יהודית, כמו שאנחנו ככה לאורך השיעור שמתם לב. היו דורות שהקפידו יותר בארצות המזרח, היו דורות שהקפידו יותר בארצות המערב, אבל זה דבר שהולך איתנו משחר ההיסטוריה. זאת אומרת, זה לא איזה טרנד של עכשיו פופולרי, קיפלונית הולכת עם כיסוי ראש, אלמונית הולכת עם כיסוי ראש, אלא כל אישה שהולכת עם כיסוי ראש, היא למעשה מתחברת למאות שנים, אלפי שנים,
שנשים יהודיות הלכו עם כיסוי ראש, ובזכות זה הצליחו לשמור על הקיום של עם ישראל. כי הזוהר אומר שבזכות הכוח הזה, עם ישראל שומר על הצניעות שלו. איך עם ישראל מצליח לשמור על צניעות בתוך עמים שחי בתוכם, שהיו כולם מלאי פריצות. מלאי פריצות. אנחנו יודעים איזה פריצות הייתה באירופה, ואיזה פריצות היו בארצות ערב. השם ירחם, השם יעזור להם. ואיך אתה יכול לשמור על, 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 על הילדים ועל, ועל הילדות בתוך מבול כזה של פריצות? אלא בזכות אותם ממדים של צניעות, וכמו שבלעם בכבודו ועצמו אומר, אני מבין איך, איך הצלחתם לשרוד את, איך אומר את הגמרא, שהיו ישראל במצרים, אישה אחת קלקלה. אישה אחת קלקלה. ויצא בן אישה ישראלית והוא בן איש מצרי. הוא אומר, אישה אחת קלקלה. עם ישראל נמצא 210 שנים במצרים, ובמתת שער התומה, עובדים את כל העבודה הזרה שיש שם, אבל צניעות הם שומרים. הם לא נכשלים בצניעות. וזה לא פשוט. איך, איך הצליחו? איך, איך עם ישראל הצליח במצרים לשמור על צניעות? איך? כשנמצאים בערוות הארץ, במקום הכי פרוץ בעריות, אין זה, אלא שזה בא מכוח האבות והאימהות. השרישו בהם, נטעו בהם את, את כוח, כוח הצניעות וכוח השמירה לקדושה, ו, ועם ישראל הצליח באמת לשמור על זה. כשיצאו ישראל למדבר והתערבו בהם הערב רב, אז כבר נחלשה הצניעות והיו צריכים כל פעם לחזק אותה, והנה, כשנכנסים לארץ, אחרי כל 40 שנה האלה, מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. אז אנחנו בדור עכשיו, בדור של הכניסה לארץ, חוזרים שוב להתמודד עם הקליפות האלה שמנסות לפגוע בנו בנושא הצניעות. גלים של גלים של, של ניסיונות לפגוע בנושא הצניעות, וברוך השם, הכוח הפנימי של עם ישראל מתחזק, מתחזק, וכמו שאנחנו ברוך השם זוכים לראות, כוח הצניעות הוא דבר שמתחזק, מתחזק בעם ישראל, באמת זה מתנה. ממש מתנה שקדוש ברוך הוא נותן לנו, ממש מה לשם את לבבך ואת לבב זרעך. אנחנו זוכרים למציאות שהתורה אומרת, את רוח הטומאה האוויר מן הארץ. ולפעמים אני אומר לאנשים, דעו לכם שגם בעולם כוח הצניעות מתחזק. פותחים עליי עיניים, אומרים לי, כבוד הרב, אתה חי במציאות. או אתה חי בענן. אומר להם, אני חי במציאות. אם אנשים היו יהודים, איזה עוצמה של פריצות הייתה בעולם לפני 100, 200, 300, 500, 1000 שנה, היו מבינים שאנחנו ברוך השם במצב הרבה הרבה יותר מתוקן. אולי אם אני אזכיר לכם את הגזרה שהגמרא מזכירה, שהיוונים היו אומרים כל בתולה ניסית, ניבאת להגמון תחילה, זו גזרה שהייתה לא רק בארץ, הייתה מאות שנים באירופה, זוועה שאין כדוגמתה. זוועה שאין כדוגמתה. כשהייתה עבדות, זה היה פריצות שאין כדוגמתה. ברוך השם, העולם מתנקן מכל הקלקולים האלה, והולך ומתקן. הוא עדיין לא מתוקן, אבל בעזר השם יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יקיים בנו. מלאה הארץ דעה את השם כמה מלאה מכסים, ונזכה שהארץ תהיה מלאה מהקדושה של המקדש, ונערו אליו כל הגויים לשאוב ממנו קדושה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.
רק נודיע לציבור הקדוש, בעזרת השם, בשבוע הבא, ביום ראשון, הילולת רבי יהודה בר אילאי, תהיה הדלקה מרכזית עם הרב על הציון של רבי יהודה בר אילאי, מיסודו של מרן הרב מרדכי אליהו. זה יהיה בשעה 6 בערב, 7 בערב מנחה, ומיד אחר כך ההדלקה, הציבור מוזמן, יום ראשון הקרוב, פסח קטן. בעזרת השם, בלג בעומר, בליל לג בעומר, במהלך הלילה יהיה התוועדות והדלקה עם הרב במירון, על ציון רבי שמעון בר יוחאי, שעות ומיקומים מדויקים יתפרסמו בהמשך. מה תדאג? תשמח.